מרדכי, בשעה שהייתה הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, מרדכי שלח את אסתר ללכת אל המלך אחשוורוש כדי לרצות אותו ולשנות את ה... ולהמתיק ולבטל את הגזרה. אסתר מאוד פחדה מללכת. מדוע? מכיוון שמרדכי שלח את אסתר עכשיו פעם ראשונה שתלך ביוזמתה אל אחשוורוש. זה בחינה שלפעמים הצדיק שולח את אנשיו לתוך המקומות הלא טובים, שזה נקרא הארמון של אחשוורוש. ואומנם, ואנחנו רואים שאסתר, כאשר היא שומעת, היא אומרת, ובכן, אבוא אל המלך אשר לא כדד, וכאשר עבדתי, עבדתי. אסתר, מה בעצם אסתר אומרת כאשר עבדתי, עבדתי? וכי אסתר חוששת על חייה בשביל להציל את עם ישראל? בוודאי שלא. אסתר מפחדת מהשליחות הזאת שפעם ראשונה הצדיק שולח אותה ללכת לארמונות של אחשוורוש. יש בחינה שהיצרה מושך את האדם, ויש בחינה שהצדיק שולח את האדם. וכשהאדם רואה שהצדיק שולח אותו למקומות הלא טובים, הוא מאוד מאוד מפחד מזה. אבל הוא רוצה באמת להימנע מזה, הוא רוצה לא ללכת למקומות האלה. ואז מרדכי אומר לאסתר, ואם לא תלכי, אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, את ובית אביך תובדו. והצדיק מאיים לפעמים על האדם, כי יש סודות שהצדיק צריך לשלוח אותנו לפעמים למקומות לא טובים, לא מרצוננו, לא מבחירתנו. זה נעשה על ידי, דווקא מתוך ההתקשרות עם הצדיק, לפעמים עוברים ניסיונות על האדם, שכל הניסיונות האלה זה נקרא הבחינה של אחשוורוש. ואז האדם מאוד מפחד. אדם מפחד, ממה הוא מפחד? הוא מפחד מכוח היצר הרע בהליכה הזאת, בשליחות הזאת. ואסתר הולכת עם תפילות וצעקות נוראיות. זה בחינה שאנחנו צריכים לעבור את מה שאנחנו עוברים בעולם הזה. העיקר זה לצעוק ולבקש מהקדוש ברוך הוא, תציל אותי מהמקומות האלה, תעזור לי לא ליפול במקומות האלה. ואז כתוב שבשעה שאסתר הלכה לאחשוורוש וראתה ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו, היא נכנסה למקומות של הסיטרא אחא של בית הבליה, ואסתר צעקה, קלי קלי למה עזבתני, אל תעזוב אותי במקומות הנוראים האלה. מה כתוב? והיא כראות המלך את אסתר המלכה, נשאה חן בינה, ויושט המלך אסתר את שרבית הזהב אשר בידו. כתוב בספרי המקובלים דבר נורא מאוד, שרבית הזהב זה מרמז על שפע רוחני אלוקי מאוד מאוד גבוה שנמשך לאסתר בשעה שהייתה במקום הזה. לכן אומרים המקובלים, אם עובר על האדם הניסיונות האלה, ומכוח ההתקשרות שלו, של האדם עם הצדיק, הצדיק לפעמים שולח אותו למקומות לא טובים, והאדם לא רוצה, והוא צועק, אלי אלי למה עזבתני, אל תעזוב אותי במקומות האלה, דווקא שם האדם זוכה להמשיך את ההשפעות ואת הישועות הכי גדולות וממתיק את כל הדינים מעל עם ישראל. והעיקר, היסוד הגדול זה, אנחנו לא בוחרים ללכת למקומות לא טובים, רק אם אנחנו רואים שאף על פי שאנחנו משתדלים ומקושרים מהצדיק, ואף על פי כן עוברים עלינו כל המשברים והגלים, העיקר זה לזכור, קלי קלי למה עזבתני. ועל ידי זה האדם זוכה להמשיך את סוד שרבית הזהב.